אוי, לא. אנחנו הולכים למות, ואני הופך לפרי. אוי, לא. אני הופך לפרי. הרגת. אוי, לא. מה אני אעשה? אני יודע מה לעשות. אוקיי. זה האוסי שלי. מר שואב. והוא ישואב את כולכם. תודה לך אישי הטוב. עכשיו גם אתה תעלה. אני כזה אפס ונרקומן. אין לי סיבה. אוברדוס טיים. אוברדוס. אתה מת. או. מפה אפס. אתה אפס. איזה אפס.